טוב, אז הנה משפט. משפט. שאומר את הדבר הבא. תהי F חסומה על AB. אזי התנאים הבאים שקולים. להגיד התנאים הבאים שקולים, זה להגיד שאני הולך לתת פה רשימה של דברים, שכל אחד הוא אם ורק אם כל אחד אחר. אוקיי? זה להגיד התנאים הבאים שקולים. אחד, F אינטגרבילית לפי רימה. אז בעצם מה שזה אומר, שאני הולך לכתוב פה 2 ו-3, שני תנאים שהם שקולים, הגדרות שקולות לאינטגרביליות לפי רימן. אוקיי? אז 2 יגיד, לכל אפסילון חיובי, קיימת חלוקה מסוימת. קיימת איזושהי P, קיימת חלוקה, כך ש U של P פחות L של P קטן מאפסילון. אני אכתוב את 3 ואז נתייחס לזה שנייה. 3, לכל אפסילון קיים דלתא, כך שלכל P, לכל חלוקה P שמקיימת למדה של P קטן מדלתא, זוכרים איך קראנו ללמדה של P הזה? פרמטר החלוקה. זה היה הרוחב של המלבן הכי גדול. לכל פי שמקיים את למדה של פי קטן מדלתא, מתקיים U של פי פחות L של פי קטן מאפסילון. אז אלו שלושת התנאים. אז בואו נבין מה הם אומרים ונראה מה פה קל להוכיח ומה קשה. אני מזכיר לכם מה זה היה להגיד אינטגרבילית. אינטגרבילית היה, לפי ההגדרה, שאתם לוקחים את הסופרמום על האלים, זה סכומי דרבו התחתונים, על כל החלוקות האפשריות P, ואני מזכיר לכם אינטואיציה, זה האדומים האלה, המלבנים האדומים שמתקרבים מלמטה ככל שמעדנים, זוכרים? וזה צריך להיות שווה לאינפימום על היו-ים, שזה המלבנים הירוקים מלמעלה, שהולכים וסוגרים על הגרף מלמעלה ככל שמעדנים. זוכרים? זאת הייתה ההגדרה. אוקיי? כולם איתי? אוקיי. אז ברגע שההגדרה דיברה על סופרימום ואינפימום, היא אמרה, תרוץ על כל הפיים האפשריים. אוקיי? מה אומר 2? 2 אומר, אם היא אינטגרבילית, אם ורק אם היא אינטגרבילית, כך אפסילון, אתה יכול למצוא חלוקה מסוימת שהאדומים והירוקים, ההפרש ביניהם, לכל היותר אפסילון. בסדר? זה מה שכתוב ב-2. לא ההפרש בגובה בין הקו האדום לקו הירוק, אלא ההפרש בין ה-U ל-P, שזה הסכום דרבו העליון, סכום שטחי המלבנים שהלמעלהים שלהם זה המקסימום בכל מלבן, וסכום שטחי המלבנים שהלמעלה שלהם הוא המינימום בכל מלבן. בסדר? כלומר שהפספוסים האלה קטנים מאוד, בחלוקה מסוימת. האם ברור? מה אומר 3? 3 אומר, לכל אפסילון, אני יכול למצוא דלתא, כך שלא חלוקה מסוימת אחת, אלא כל חלוקה, אם היא מספיק עדינה, איך אני אומר מספיק עדינה? שאין בה מין מלבנים שמנים כאלה שתורמים פספוסים גדולים. איך אומרים אין בה מלבנים שמנים? כל המלבנים רזים. איך אומרים מלבנים רזים? האובי של המלבן הכי גדול הוא לכל היותר דלתא. בסדר? אז לכל אפסילון קיים דלתא, כך שלכל חלוקה, אם האובי של המלבן הכי גדול הוא לכל היותר דלתא, זהו, היא מקיימת את זה. ההפרש בין הפספוסים בין האדום לירוק הם לכל היותר אפסילון. בסדר? אז האם האינטואיציה לשלושת האמירות האלה ברורה? אוקיי? עכשיו אני יש פה 3 אמירות ואני אומר התנאים הבאים שקולים. כמה דברים אני צריך להוכיח? 7 זה היה הזוי. מישהו אמר פה 7. אוקיי, אז האם אתם מסכים ש- to start with 6?
נכון? זה אם ורק אם זה, זה אם ורק אם זה, וזה אם ורק אם זה, נכון? אבל בעצם מספיק שלוש, כי אם אני מוכיח, נגיד, אחד גורר שתיים, שתיים גורר שלוש, ושלוש גורר אחד, אני מסודר. האם מסכימים? אז צריך להוכיח שלושה דברים. אני טוען ששניים מתוכם הם כלולה, אוקיי? ואני אצדיק אותם, ואת השלישי לא נוכיח, כי הוא יותר קשה. אז הוכחה. אז קודם כל, שלוש גורר שתיים הוא מיידי. מה אומר שלוש? שלוש אומר לכל אפסילון, קיים דלתא כך שלכל פי שמקיימת את זה, מתקיים זה. שתיים אומר לכל אפסילון, יש איזושהי פי שמקיימת את זה. אז תמצאו, תקחו את הדלתא שמתאים לשלוש, קיבלתם מלנת אלפים פיים שמקבלו את זה, שמקיימות את זה, קחו אחת, הנה. האם מסכימים ששלוש גורר שתיים? זה לוגיקה, אין פה משהו לעשות שקשור בכלל לאינטגרלים. האם מסכימים? אוקיי. עכשיו אני רוצה להוכיח ששתיים גורר אחד. שתיים גורר אחד. אז למה שתיים גורר אחד? לכל, אז עכשיו נתון לי שתיים. נתון לי שלכל אפסילון אני יכול למצוא חלוקה פי, כך ש-U של פי פחות L של פי קטן מאפסילון. אז בואו נסתכל על ההפרש בין האינפימום על כל החלוקות של U של פי, פחות הסופרמום על כל החלוקות של L של פי. אני רוצה רגע להסתכל על ההפרש הזה. אוקיי? האם אתם מסכימים שזה קטן או שווה ל-U של החלוקה הזאת שמובטחת לי מסעיף 2, בואו נקרא לה P אפסילון. לכל אפסילון יש את החלוקה שלו, P אפסילון, שמקיימת U של P פחות L של P קטן מאפסילון. נכון? זה מה ש2 אומר. נקרא לה P אפסילון לרגע. פחות L של P אפסילון. למה זה קטן שווה זה? תסתכלו על ה-U'ים בנפרד ועל ה-L'ים בנפרד. האינפימום על כל ה-U'ים בוודאי קטן או שווה מ-U ספציפי. מסכימים? הסופרמום על כל ה-L'ים בוודאי גדול או שווה מ-L ספציפי, ולכן המינוס שלו קטן או שווה מהמינוס של ה-L הספציפי. מסכימים? אז האם כולם מסכימים לזה? וזה קטן מאפסילון, זה מה שפי אפסילון מקיימת לפי 2. נכון? אז לכל אפסילון, אני יכול למצוא פי אפסילון, לכל אפסילון, קיימת פי אפסילון, כך ש... פאפאפאם. האם מסכימים? בסדר? עכשיו תשכחו מפי אפסילון. לכל אפסילון, פאפאם פאפאפאם פאפאפאם, האינפימום פחות הסופרמום קטן מאפסילון. זה נכון לכל אפסילון. איזה מספר, קטן שווה אפסילון? לכל אפסילון. זה רק אפס. מסכימים? אז ההפרש הזה חייב להיות אפס. מה זה אומר שהוא אפס? שהם שווים. זה נכון לכל אפסילון, ולכן האינף של היו-ים שווה לסופ של האלים. בסדר? כן. איזה מעבר? אפסילון הוא לא אפס. יש לך פה מספר, זה מספר מסוים. פה אין אינפימום על איזושהי קבוצה, פחות סופרמום על איזושהי קבוצה. אנחנו יודעים שזה משהו אי שלילי, שזה תמיד גדול שווה זה. אוקיי? יש לך פה איזשהו מספר אי שלילי. הוא קטן מחצי. הוא קטן מרבע. הוא קטן משמינית. הוא קטן ממאית. האם יש איזושהי ברירה אחרת חוץ משהמספר הזה הוא אפס? זה מספר שקטן מאפסילון לכל אפסילון. הוא אפס. אז זה אפס, כלומר זה שווה זה. בסדר? אוקיי. אז נותר להוכיח, הוכחנו 3 גורר 2, 2 גורר 1, נותר להוכיח 1 גורר 3,
ואת זה אני לא הוכיח. לא הוכיח כאן, אפשר למצוא את זה בספרות. פשוט כי אנחנו גם לאורך הקורס הזה, כמו בכל קורס, צריכים איפשהו לעשות סדרי עדיפויות, כי הזמן שלנו מוגבל. זאת הוכחה שלוקחת יותר זמן, יותר, קצת יותר כבדה בשלב הראשוני שבו אתם נמצאים, וזה יהיה לא הניצול הנכון של הזמן לעשות אותה. אוקיי? הכיוון אגב שלרוב אנחנו נשתמש, אולי אם נחזור רגע לניסוח של המשפט, הכיוון שבדרך כלל נשתמש, כשנרצה להראות אינטגרביליות, נוכיח את זה, את שלוש. אוקיי? כלומר, נשתמש בכיוון שלוש גורר אחד, ואת זה הוכחנו. כי הוכחנו שלוש גורר שתיים ושתיים גורר אחד. בסדר? כולם איתי? אוקיי. אז עכשיו אני רוצה סוף סוף להוכיח איזשהו משהו שישים אותנו יותר על דרך המלך, מתי פונקציות הן אינטגרביליות. אוקיי? עד היום ראינו פונקציה אחת שהיא לא אינטגרבילית, ראינו את הפונקציה, מה אני אמחק? אין מה למחוק, זהו. אני לא יודע אם אמי מצלם אותי, מסתובב פה בין הלוחות. אני יכול למחוק את ההוכחה? זה בסדר? כבר העתקתם, נכון? אוקיי. עד היום ראינו שלוש פונקציות. אחת לא הייתה אינטגרבילית, זה פונקציה דיריכלה, ושתיים היו אינטגרביליות, זה הפונקציה הקבועה והפונקציה X. זהו. אוקיי? אין לנו מושג איך לחשב אינטגרלים במקרים יותר מסובכים. אנחנו רוצים להתחיל לבנות תיאוריה. אוקיי? אז הנה משפט. אם F, או תהי F קודם כל חסומה, מזה אני חייב להתחיל, תהי F חסומה על AB, חסומה בקטע AB, אם F מונוטונית, אז F אינטגרבילית. כל פונקציה מונוטונית היא אינטגרבילית. האם זה משפט שעוזר לנו לחשב? לא. הוא רק אומר אינטגרבילית. בואו נוכיח אותו. הוכחה. אז קודם כל, ברגע שאני אומר אם F מונוטונית, אז יש שני מקרים. או שהיא עולה, או שהיא יורדת. ההוכחות מאוד דומות. אני אעשה מקרה אחד. נניח ש-F, מה עשיתי? עולה. אז זה הנחת בלי הגבלת הכלליות כזאת. אוקיי? אז עכשיו יש לי שוב, זה מתפרק לשני מקרים שצריך לטפל בהם בנפרד. אם F של A שווה ל-F של B, זה המקרה שהיא עולה, אבל לא ממש, או יותר נכון, ממש לא, אוקיי? מה אז אני יכול להגיד? היא קבועה. היא קבועה, נכון? אם היא פונקציה מונוטונית והערכים שלה בקצוות שווים, אז היא פונקציה קבועה. ומה אני יודע על פונקציה קבועה? אינטגרבילית, זה פחות או יותר הדבר היחיד שאני יודע. אז F קבועה, ולכן אינטגרבילית הוכחנו. מסכימים? אז מה המקרה, פסלתי איזה מקרה קצה כזה, תכף תראו למה צריך, אז נניח עכשיו ש-F של A קטן מ-F של B. זה המקרה היחיד של F עולה שעוד נותר לטפל בו. בסדר? אוקיי. אני רוצה להוכיח שהיא אינטגרבילית, כלומר להוכיח את ההגדרה של אינטגרביליות, אני הולך למשפט ואני הוכיח את התנאי השקול 3. שלכל אפסילון קיים דלתא, כך שלכל חלוקה עם פרמטר חלוקה קטן מדלתא, ההפרש בין U ל-L קטן מאפסילון. בסדר? זה מה שאני הולך להראות. איך עושים דברים כאלה? לא צריך להיבהל. יהי אפסילון גדול מאפס. אני צריך להגיד מה הדלתא. מסכימים? מה זה הדלתא? מה התפקיד שלו בסרט הזה? תסתכלו על מה שלוש אומר, הוא כתוב פה. מה התפקיד של דלתא לכל אפסילון? נכון, הוא צריך לחסום את הרוחב של המלבן המקסימלי. מסכימים? האם יש סיכוי שאני נחש מראש מה אני הולך לכתוב פה? לא. איך עושים הוכחות מהסוג הזה? מתחילים מהסוף ומתחילים לחשב. בואו נכתוב מה זה U של P פחות L של P. כנראה שיופיע שם דלתא. לא, לא יקראו לו דלתא, אבל אנחנו נראה איזה דלתא צריך בשביל לעשות את העבודה. בסדר?
זה לא מפתיע אתכם, ככה עשינו בכל חישובי. אתם רואים שזה דומה למין הגדרת גבול כזאת, נכון? לכל אפסילון קיים דלתא. את הדלתא לא, הוא לא נולד עם, עם ההוכחה, אלא הוא מופיע. בסדר? אוקיי, אז יהי אפסילון גדול מאפס. בואו, כדאי להשאיר פה מקום, ובואו נתחיל לכתוב. U של P פחות L של P. אוקיי? P הולכת להיות חלוקה עם פרמטר חלוקה קטן מדלתא. תכף נכתוב את זה, זה השארתם מקום. אז מה זה U של P פחות L של P? אגב, אני אולי אעיר, אתם תראו שמסמנים את זה ב-W של P. זה סימון. ל-U של P פחות L של P, בגלל שזה מופיע כל כך הרבה, ואתם תראו את זה בעוד הוכחות, מסמנים את זה הרבה פעמים על ידי W של P, וקוראים לזה התנודה. ככה קוראים לזה. אוקיי? אפשר לעבור את כל החיים בלי הסימון הזה, ותמיד לכתוב את זה, אבל כדאי לדעת שגם זה קיים. בסדר? שלום. כולם איתי? אוקיי. מה זה U של P פחות L של P? אני מזכיר לכם, זה סיגמה, I שווה 1 עד N, M גדול I, דלתא XI, פחות סיגמה, I שווה 1 עד N, M קטן I, דלתא XI. זה סכום דרבו עליון, הערך המקסימלי בכל קטע כפול אורך הקטע, לסכום על כל הקטעים, זה סכום דרבו תחתון. כולם איתי? מי ששכח זאת כתוב על הלוח שם, הנה. סכום דרבו תחתון וסכום דרבו עליון. בסדר? אוקיי. אז מה זה ההפרש ביניהם? זה שני סכומים סופיים, נכון? ההפרש ביניהם זה סיגמה M גדול I פחות M קטן I, כפול דלתא XI. זה מה שאני הולך לכתוב. זה שווה סיגמה M גדול I פחות M קטן I דלתא XI. האם מסכימים? בסדר? אוקיי. עכשיו, הפונקציה שלנו היא פונקציה מונוטונית עולה. זאת ההנחה שלנו. אז איפה מתקבל M גדול I? בקצה הימני של הקטע. ה-I, נכון? הפונקציה היא עולה. תסתכלו רגע על הטוש. פונקציה עולה. בקטע ה-I. עולה. אז M גדול I, הערך המקסימלי, מתקבל בצד ימין, והערך המינימלי בצד שמאל. אין ברירה, נכון? מסכימים? אז אני הולך לכתוב את זה. כתוב פה סיגמה, I שווה 1 עד N, במקום M גדול I אני אכתוב F של XI, ובמקום M קטן I אני אכתוב F של X, I פחות 1. וכל זה כפול דלתא XI. פה השתמשתי בזה ש-F עולה. האם מסכימים? מה? כן, פונקציה עולה. MI זה הערך המקסימלי שלה בקטע ה-I. הוא מתקבל בקצה הימני. היא עולה. הקצה הימני של הקטע ה-I זה XI. הקצה הימני של הקטע X1, X2 זה X2. זה ערך הפונקציה ב-XI. בסדר? אוקיי. עכשיו אני רוצה לחסום. אוקיי? אז אני רוצה לעשות תהליך קטן, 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 ובסוף להגיע ל-U של P פחות L של P, קטן מאפסילון. נכון? זה מה שאני רוצה להראות. זה מה שהתנאי השקול 3 אומר. נכון? אז לא אכפת לי להגדיל. רק בזהירות, לא לכתוב קטן ממיליון ולהסתבך. אוקיי? אז מה אני רואה שאני יכול להגדיל פה? הדלתא XI הזה זה מה? הוא הולך להיות קטן מדלתא. נכון? על זה יש לי שליטה, אוקיי? אז אני הולך להחליף את זה בדלתא, תכף נראה מה צריך להיות דלתא, וברגע שאני מחליף את זה בקבוע דלתא, באותו כסף, אני יכול גם לשלוף את זה מחוץ לסיגמה, כי הוא קבוע, הוא כבר לא תלוי ב-I. האם מסכימים? אז אני ממשיך את זה בלוח הזה. אז זה קטן או שווה, דלתא, כפול סיגמה, F של XI, פחות F של XI, פחות 1. I שווה 1 עד N. מה זה הסכום הזה? F של B פחות F של X. למה? נכון, אתם רואים שזה סכום, מה שנקרא סכום טלסקופי כזה? תתחילו להציב עין. אז יש פה F של X1,
פחות f של x0. ועוד f של x2, פחות f של x1. ועוד f של x3, פחות f של x2. ועוד f של x4, פחות f של x3. רואים שכולם מצטמצמים? כולם רואים את זה? אז זה שווה, שווה, דלתא, כפול, מי שורד, שורד f של xn שלא מצטמצם, ו-f של x0 שלא מצטמצם במינוס. מי זה x0? A. A. ומי זה xn? B. אז שורד פה f של b פחות f של a. מסכימים? מה אני רוצה? אני רוצה שזה יהיה קטן מאפסילון. זה מה שהתנאי השקול 3 אומר. תראה ש-u של p פחות l של p קטן מאפסילון. מה צריך להיות דלתא? אפסילון חלקי f של b פחות f של a. האם מותר לחלק ב-f של b פחות f של a? כן, זה לא אפס, כי את המקרה ההוא הפרדנו. בסדר? אוקיי, אז בואו נכתוב את זה. אני חוזר לכאן. יהי אפסילון גדול מאפס. נגדיר דלתא שווה אפסילון חלקי f של b פחות f של a. ואז לכל p, נגמר לי המקום, שמקיימת שפרמטר החלוקה קטן מדלתא, נקודותיים, פעם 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 על הלוח ההוא, קטן מאפסילון. בסדר? וזה מה שרצינו להראות. תסתכלו רגע על המשפט, על תנאי שקול 3, שהוכחנו שהוא גורר את 1. אם לכל אפסילון קיים דלתא, אפסילון חלקי f של b פחות f של a, כך שלכל p שמקיימת את זה מתקיים זה, זה שקול אינטגרביליות. כל מונוטונית היא אינטגרבילית. הוכחנו. בסדר? אז אני שם פה את ההלמוש, ואני רוצה להוכיח עוד משפט. משפט. תהי F רציפה על AB. האם אני צריך להגיד שהיא חסומה? לא, זה נובע מיד. נובע מיד, נכון? רציפה על AB. האם הייתי צריך להגיד את זה עבור מונוטונית? לא, כי אתה יודע שיש לנו גבולות חד-צדדיים. אם היא מונוטונית על קטע סגור, היא גם חסומה. מסכימים? שם אמרתי משהו מיותר. זה לא מזיק, אבל זה לא... אין צורך. אוקיי, תהי F רציפה על AB, אזי F אינטגרבילית. אני רוצה להוכיח את זה. הוכחה. עכשיו, ההוכחות האלה, ההוכחה הקודמת וההוכחה הזאת, הן בעצם מאוד קלות, אוקיי? אתם עכשיו אולי מסתכלים ואומרים, וואו, רק לפני שעתיים לא ידעתי בכלל מה זה כל הסימונים האלה, זה נראה אימלה, אבל זה הוכחות שאם נותנים כזה דבר, נגיד, בשאלה במבחן, זה שאלה מתנה, אוקיי? כולם מצליחים את זה, תמיד. כי זה קל, זה מאוד אלמנטרי, ההוכחה זורמת מה... לא שלפנו איזה שפן מהכובע, נכון? זרמנו עם מה שצריך לעשות והכל יצא. אוקיי? גם זו תהיה כזאת, עוד שנייה, בסדר? גם זו הולכת להיות כזאת. צריך איזה שפנפן לשלוף מהכובע, שהוא גם איזה שפנפן שכדאי להתרגל אליו, כי שולפים אותו הרבה, רציפה על קטע סגור, רציפה במידה שווה. וזה תנאי יותר חזק שנותן משהו לעבוד איתו. אוקיי? אז לפי משפט, אפשר לתת לך את הכבוד? איזה משפט? קנטוריינה, יפה מאוד. לפי משפט קנטוריינה, F רציפה במידה שווה. בזה אני הולך להשתמש. אוקיי? אז יהי אפסילון גדול מאפס. אני רוצה שוב להראות את 3. להראות שיש לי איזשהו דלתא, כך שאם פרמטר החלוקה קטן מדלתא, אז U של P פחות L של P קטן מאפסילון. סבבה, יהי אפסילון גדול מאפס, תשאירו שתי שורות, תכף נראה מה צריך להיות הדלתא, ובואו נתחיל לחשב. אז קראנו לזה W של P,
שזה U של P פחות L של P. פה הולך להיות כתוב תהי P חלוקה עם למדה של P קטן מדלטה, רק עוד לא אמרתי מהו דלטה. אוקיי. אז זה שווה, אני מדלג על שלב שם, כי הוא בדיוק אותו דבר, כמו קודם, I שווה 1 עד N, M גדול I, פחות M קטן I, דלטה XI. נכון? זה ה-U של P פחות L של P. מסכימים? אוקיי. אני טוען שזה קטן מי. אז בואו נראה. F רציפה במידה שווה. אוקיי? לקחתי אפסילון. אני מסתכל על הקטע ה-I, על הקטע ה-I בחלוקה, שקצותיו XI ו-XI מינוס 1. אוקיי? ואני רוצה לדעת מה זה הערך המקסימלי בקטע ה-I, והערך המינימלי בקטע ה-I. אוקיי? כיוון שהפונקציה רציפה, אז זה, הפעם זה לא סופרימום ואינפימום, כמו ההגדרות, אלא זה באמת מקסימום ומינימום. מסכימים? פונקציה רציפה על קטע סגור זה על אמת מקסימום ומינימום. נכון? אוקיי. המקסימום מתקבל באיזושהי נקודה בקטע. נכון? המינימום מתקבל באיזושהי נקודה בקטע. מסכימים? השתי נקודות שבהן המקסימום והמינימום מתקבלים, תקראו לנקודות האלה באופן זמני, X ו-Y. זה שתי נקודות, באחת מתקבל המקסימום, ואחת מתקבל המינימום. תקראו להם XI ו-YI. בחירה אומללה, כי ה-XI זה משהו אחר. תקראו להם AI ו-BI. בסדר? זה שתי נקודות, בקטע ה-I, ב-AI מתקבל המקסימום, ב-BI מתקבל המינימום. מסכימים? אני יודע שקיים דלטה, כך שאם אורך הקטע קטן מדלטה, אז ה-AI וה-BI, שהם שתי נקודות בקטע, מרחקנו לכל היותר דלטה, נכון? ולפי רציפות במידה שווה, הפרש ה-Fים עליהם הוא לכל היותר אפסילון. האם מסכימים? זה בדיוק מה שרציפות במידה שווה אומרת. אם שתי נקודות מרחקן לכל היותר דלטה, הפרש ה-Fים עליהן הוא לכל היותר אפסילון. X מינוס Y קטן מדלטה בערך מוחלט, F של X פחות F של Y קטן מ-Epsilon בערך מוחלט. זוכרים את זה? זה רציפות ממש. אז זה מה שאני הולך להשתמש פה. אני יכול להבטיח שאם אורך הקטע קיים מדלטה, דלטה שבא מהגדרת רציפות במידה שווה, אז זה קטן שווה סיגמה, I שווה 1 עד N, Epsilon כפול דלטה XI. האם מסכימים? קטן שווה. מה? קטן שווה או קטן ממש? קטן שווה. תודה. אז בואו נכתוב רק מה אמרתי עכשיו. מרציפות במש, או לפני זה, כן. MI מתקבל בנקודה שקראנו לה AI, M קטן I מתקבל בנקודה שקראנו לה BI, דלטה שתכף נכתוב פה יהיה הדלטה שמתאים לאפסילון, אז AI פחות BI קטן מדלטה, כי שניהם נמצאים בקטע ה-I, נכון? אולי נכתוב AI פחות BI קטן מדלטה XI, וזה קטן מדלטה, ולכן מרציפות במש, F של AI פחות F של BI, שזה בדיוק MI פחות M קטן I קטן מאפסילון. אז זה ההסבר שאמרתי קודם בעל פה למעבר הזה. מסכימים? את אפסילון אני שולף החוצה מהסיגמה, נכון? מה נשאר לי? אפסילון כפול סכום אורכי הקטעים. מה זה סכום אורכי הקטעים? B פחות A. אז האם אתם מסכימים שזה שווה? אפסילון כפול B פחות A. בסדר? האם זה מה שרציתי?
רציתי להגיע ל-U של P פחות L של P קטן מ-Epsilon. והגלתי ל-Epsilon כפול B פחות A. נכון? זה קבוע, אבל... אז מה עושים? אוקיי, זה דרך בשלה להגיד את זה, ואם רוצים להגיע בול, מה עושים? Epsilon חלקי B... לוקחים את פה, את הדלטה שמתאים לאפסילון שווה בי פחות אי. אז יהי דלטה מהגדרת רציפות ממש שמתאים לאפסילון חלקי בי פחות אי. כלומר, אם x פחות y קטן מדלטה, אז f של x פחות f של y קטן מאפסילון חלקי בי פחות אי. בסדר? אז רק פה אני צריך תקן, זה קטן מ-אפסילון חלקי b פחות a, כאן. והחץ המוזר הזה זה גרירה. אוקיי? והאמת היא שפה זה קטן ממש. אפילו. בסדר? אז יהי דלטה מהגדרת רציפות ממש שמתאים לאפסילון חלקי b פחות a, ואז לכל... P שמקיימת שפרמטר החלוקה קטן מדלטה. פרמטר החלוקה קטן מדלטה זה אומר שכל הדלטה XI האלה קטנים מדלטה. אני מקבל פה בלי ה-B פחות A הזה. אני מצטער שאני קצת מקצר פה כי ממש לא בא לי לעבור לוח ולקפץ בין הלוחות. האם בסדר? שמתם לב שמחקתי עכשיו את ה-B פחות A? כי הוא יצטמצם. אני יכול לכתוב אפסילון בי פחות אי חלקי בי פחות אי שווה אפסילון. כן. יכול להסביר את שלב הזה פה, דלטה איקס איי קטן מדלטה? סבבה? כן, דלטה איקס איי זה רוחב של מלבן. אני מסתכל על חלוקה שמקיימת למדה של פי קטן מדלטה. כל המלבנים מקיימים את זה. בסדר? פה השליטה שלי, פה ה... האם ברור? כולם? אוקיי, אז אני רוצה, אני רק תנו לי להציץ רגע בשעון, יש לי עוד דקה, אז אני אענה לשאלות עוד מעט, בהפסקה כבר, אני רוצה רק להעיר הערה, ומשם אנחנו נמשיך בפעם הבאה. רק חשוב לי לומר, תבואו בפעם הבאה, אחרי שעברתם, כי זה קצת כבד היה היום, לא כי עשינו משהו מאוד קשה, אלא כי הרבה מושגים חדשים. תמיד שרואים מושגים חדשים, אם לא מפנימים אותם, אז זה מהר מאוד הופך לסינית. אוקיי? מי שלא יחזור על המשפט הזה, ועל ההגדרות ועל המושגים, יבוא פעם הבאה, ובמקום לשמוע אותי מדבר, הוא שם, מה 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 שם, שם, מה שם, מה שם, מה שם. אוקיי. אז הערה, זה גם משפט, אולי אפשר לקרוא לזה משפט, אני לא הוכיח אותו אבל, למרות שהוא לא נשגב, אבל הוא קצת יותר מתוחכם. אם F רציפה פרט למספר סופי של נקודות אי רציפות, אז F אינטגרבילית. אין אמירה פה על הסוג, אוקיי? עכשיו יש לי שאלה אליכם. האם אני יכול להגיד, האם יכולות להיות אין סוף נקודות אי רציפות, ושהיא עדיין תהיה אינטגרבילית? אז דירכלה באמת הייתה דוגמה לפונקציה שיש לה אין סוף נקודות אי רציפות, והיא לא אינטגרבילית, נכון? האם זה אם ורק אם? האם פונקציה אינטגרבילית, אם ורק אם, יש לה לכל היותר מספר סופי של נקודות אי רציפות? אז זה לא שאלה טריוויאלית, אני לא מצפה שמישהו עכשיו ייתן את התשובה. אנחנו נמשיך את הדיון בנושא הזה בפעם הבאה.